כשהייתי בן 17, מכרתי ספרים מבית לבית. החלום שלי היה להצליח בגדול. והנה זה התממש. מה יותר כיף לממש חלומות של אנשים אחרים שרוצים להצליח בגדול? רק אין להם את היכולת, אין להם את הנגישות, אין להם את הגישה לקהילה העסקית. בגלל זה הקמתי את יוניסטייל. יש לי הרבה חלומות. החלום שלי הוא להיות אדריכלית. החלום שלי הוא להיות יועצת פיננסית מצליחה בעולם העסקים. החלום שלי זה להיות אשת עסקים מצליחה. אני רוצה לנהל חברת סטארט-אפ משלי שתפתח מוצר, פטנט, שיצליח בכל העולם. החלום שלי זה להצליח קודם כל. זה קודם החלום שלי. Dor, Daniel, Shoham, and Jasmine are among the Unistream students who have undergone an intensive selection process, including workshops and personal interviews that map out personal characteristics and qualifications. They were selected from among hundreds of candidates to partake in the Unistream program as those with the greatest potential for leadership and entrepreneurship roles. בתהליך איתור המועמדים לתוכנית יוניסטרים ברחבי הפריפריה הישראלית, אני נתקלת בילדים מוכשרים בצורה בלתי רגילה, ילדים עם המון פוטנציאל שלא תמיד בא לידי ביטוי בחיי היום-יום. כאן ביוניסטרים אנחנו נותנים להם אפשרות לממש את הפוטנציאל שלהם ולהפוך לקאדר מנהיגות עסקית וחברתית שתוביל את מדינת ישראל בעתיד. Unistream, we take our students on a fascinating voyage within themselves, different to anything they had experienced up until then. In a series of hands-on meetings, participants are exposed to new thinking patterns that assist them in developing insights that will lead them to success, ambitiousness, and full realization of their potential. Unistream has developed a unique program that teaches young people about business. The program is delivered by friends of the Unistream Friends Forum, business people who have decided to share the knowledge and experience they have acquired in the world of business. אנשים מהרמה הראשונה באים אליך, מלמדים אותך ולא רק מספרים ונוסחות לדוגמה, אלא גם איך לחשוב. העברתי לחבר'ה הצעירים מיוניסטרים מספר סדנאות בתחום שלי, ושמחתי לראות את הניצוץ האמיתי שיש להם, את הרצון ללמוד, את הלהט להעשיר את הידע, את ההבנה שכלים נכונים לחיים הם אלה שיביאו אותם להצלחה. In addition to the workshops at the Unistream centers, students are exposed to the business activities of companies throughout Israel. The young entrepreneurs acquire college-level academic knowledge and on-the-job training as early as 15. The group set up business initiatives and acquire practical experience in company management, from the initial idea stage through to marketing and sales. קלר שאואר, הדרך שלך לחסוך במים. לחיצה אחת ואחרי 6 דקות תדע מתי לצאת מהמקלחת. קלר שאואר, מתקלחים קצת אחרת ושומעים על הנגד. אז לוחה במקום הראשון, הכל! ביוניסטרים לימדו אותנו גם שמעבר ללמוד ולעשות כסף, יש גם צד נוסף שהוא לתת. לפני שיודעים איך לקחת, צריך גם לדעת איך לתת. ברגע שאתה יודע איך לתת, העולם יעשה כבר את שלו וידאג שגם אתה תקבל. Participants of the program implement the act of giving and the volunteering spirit via social initiatives carried out in their communities,
with the aim of improving the quality of life. The social activities carried out by Unistream students in the present and in the future will create larger circles of success and self-fulfillment that will affect society as a whole. אם לא היה Unistream, אני מאמין שהיום הייתי מלצר. הייתי כמו כל בן אדם סטנדרטי, מסתכל על הקרישים הגדולים מלמטה, וחושב שהם נולדו עם זה. היום אני חושב שאני כן אצליח, כי Unistream לימד אותי שלא נולדים עם כושר מנהיגות, ושכל אחד יכול להצליח, ושלכל אחד יש את הכישרון, ורק צריך לממש אותו. חלום שלי, לראות את הבוגרים שלנו, הופכים לאנשי עסקים מובילים, מצליחים, ומגיעים אלינו חזרה כעמיתים ומשפיעים על הנוער הצעיר ביוניסטרים. אני בהחלט ארצה לראות את יוניסטרים בכל מקום בעולם. אני ארצה לראות אותה בכל יישוב. אני ארצה לראות הרבה מאוד נערים שהם מצטרפים לתוכנית הזאת ומעוצמים, וביחד נשנה גם את ישראל ואולי גם את העולם.